שלום, ערב טוב. הגענו לשבת כאן. זה הקו שאני מכיר שמותר עד היום, אנחנו נשב כאן. אם אתה מכיר את הקו כמו שצריך, היית יודע שהקו מתחיל איפה שהרכב הלבן, ומתחיל איפה שהטרסה הראשונה. גם אתה וגם עשרות מפקדים עד היום אמרו בוודאות שמותר כאן. אין פה ויכוח. יש לי פה מפה, אתה רוצה להסתכל במפה לראות? כן, אני אשמח. אני אשמח להסתכל. עכשיו שערורייתי, אתה יודע. אני לא מצליח לראות. אתה מבין שעם דף כזה, עם רזולוציה כל כך... רזולוציה נמוכה, לא נמוכה כרגע, אני אמרתי לך. או קו של הרכב הלבן, או קו טרסות ראשון. שיהיה לכם ערב מעליב. טוב, אתם אולי מפחדים מזה שמגיעים סוף סוף לתעד כאן את מה שקורה? שיהיה לכם ערב מעליב. חבל מאוד שאתה ככה נוקשה. לא מסוגל להסביר יותר. חבל. טוב. צריך לשבת יותר רחוק, גם... מחוץ לגבולות פה של הצו, שגם הוא צו שערורייתי בפני עצמו. אנחנו צריכים לשבת. הוויכוח האבסורדי הזה, ולא משנה מאיזה צד מסתכלים, יכול היה להיות מצחיק אילו לא היה מדובר אולי באחד האזורים הנפיצים ביהודה ושומרון. אתה מה שנקרא נער גבעות? איש גבעות, כן. כבר לא נער. אני נשוי, כן. בתוך המאבק על גבולות המותר והאסור, ולמי נתונה המילה האחרונה, מסתתר הסיפור הגדול שמאחורי המחאה שפרצה בשבועיים האחרונים. המתח העצום שקיים כבר שנים בין תושבי הגבעות לכוחות הביטחון הגיע לנקודת רתיחה בעקבות מותו של אהוביה סנדק במהלך מרדף משטרתי לאחר שנחשד בידוי אבנים על פלסטינים. אנחנו דורשים שני דברים. על המקרה הספציפי הזה של אהוביה, ועדת חקירה חיצונית, נקייה. דבר שני, להפסיק את הרדיפה. את הרדיפה שאנחנו חווים כאן במשך הרבה מאוד שנים. לסגור את ימ"ר ש"י, מפלג פשיעה לאומנית בימ"ר ש"י. מי יטפל בפשיעה לאומנית יהודית? אין פשיעה לאומנית יהודית. יש לפעמים אירועים נקודתיים, ובזה תחנת משטרה יכולה לטפל כמו בכל מקום. מה מתוכנן הערב? הערב הולכים פה לצמתים באזור. אני כנראה אלך לצומת קדומים או לצומת הפוח. מחאה על אהוביה. הדרישה להקים ועדת חקירה בלתי תלויה סוחפת המונים וכמעט שאינה מעוררת מחלוקת. אלא שהמסרים הנשמעים שוב ושוב הקוראים לסגור את ימ"ר ש"י מזוהים עם הימין העמוק שמתנגד לעצם קיומו של המפלג לפשיעה לאומנית שהוקם במטרה לטפל בתופעת תג מחיר. למה לסגור את ימ"ר ש"י? רצחו את חבר שלי. לאהוביה? כן. אתה אומר רצחו. כן. ולא מספיק לעשות חקירה טובה? לא. למה לסגור את כל היחידה? כי נלחמים ביהודים. במקום שיש תופעה, מטפלים בה. כשיש מודיעין על יהודי שהולך לפגע או לעשות משהו נגד אוכלוסייה תמימה פלסטינאית, אז צריך לעצור את זה. אלא שבמהלך ההפגנות נרשמו עשרות אירועי אלימות נגד שוטרים, חיילים ועוברי אורח פלסטינים. באווירה כזאת, קצת קשה לשכנע שצריך לסגור את הגוף המטפל בפשיעה יהודית. הנה למשל, בתיעוד מהשבוע שעבר שאנו מפרסמים כאן לראשונה, פעילי תג מחיר מיידים אבנים לתוך בית משפחה פלסטינית בחווארה. שיר שכתב אהוביה סנדק. הארץ שלך שנתת לנו. אני כל כך אוהב אותה, וזה כואב לי. למה ישראלים שיש להם נשמה ישראלים לא אוהבים אותה מספיק? מה זה ההפגנה הכי גרועה? הכי גרועה? חכה שיתחילו להרביץ לערבים. אף שרוב המפגינים הם אזרחים שומרי חוק, ראו מה מתרחש בשולי ההפגנה בצומת שילה בזמן שרב היישוב סופד לאהוביה. מה קרה שם? הצלחה רבי שאתם מסתובבים. אל תצלמו פה משהו הולך על הכביש, סבבה? למה? תצלמו שמה. למה? כי זה לא טוב. למה? כי אחרי זה יכולים פה חבר'ה להיכנס לכל. ערבי! לנגד עינינו תרים נערים אחר עוברי אורח ערבים כדי לידות בהם אבנים. כוחות צבא ומשטרה עומדים מנגד ולא עושים דבר.
פלסטינים שניסו לעבור הפנתה המשטרה לדרכים חלופיות לשמירה על ביטחונה. אנחנו רוצים שהערבים יעופו מפה וחשוב חשוב שיעופו מהמדינה. לא, אל תעשי את זה. לא, אין הפגר. הפלילו את חברים שלי שהיו איתו ברכב, ניסו להגיד שזה הם הרגו אותו, וצריך לסגור את ימר שי על זה שהם מתעסקים רק ביהודים במקום בפשיעה ערבית שכל היום זורקים עלינו פה אבנים ובקבוקי תבערה ויורים עלינו. אני יודע שכל שנה יש 3,000 מעצרים של ערבים. הצבא עוצר ערבים. יש כל מיליון לטובתנו מהם לטובתם. זה בכלל לא בפרופורציות מה שהולך פה. כי הערבים, הוא עוצר רק ערבים. 3,000 עצורים בשנה. כן, איזה עצורים שמתכננים לעשות פיגוע ולדקור אנשים. מה קרה? הוא זרק אבנים. זה בסדר גמור שיהודים הלכו וזרקו אבנים על ערבים. אחרי שהיה פה פיגוע, ואנחנו... למה זה בסדר? זה בסדר גמור להחזיר לערבים על מה שהם עושים לנו, וזה שהמשטרה נגד זה, כי זו משטרה בעייתית, ואנחנו לא נסכים לזה. רגע, זה בעייתי שהמשטרה נגד לזרוק אבנים על ערבים? כן, זה בעייתי, כי המשטרה לא נגד זה שהערבים זורקים אבנים על יהודים. מה קרה אז יהודי זרק אבנים על ערבים? לגיטימי לגמרי אחרי מה שהם עושים לנו. אז מה, אז מותר לזרוק אבנים על ערבים? כן, מצווה לזרוק. איך קורה שבשבועיים האחרונים יש כל כך הרבה מקרים כאלה? א', אין כל כך הרבה מקרים כאלה. היו כמה מקרים כאלה. זה קורה שאנשים מרגישים שדמם מופקר. אין מילה להגיד לבן אדם שמרגיש שהדם שלו מופקר, ואף אחד לא מגן עליו ותוקפים אותו. זה הולך ותוקף ערבים. אין מילה להגיד לבן אדם כזה. מה אתה רוצה שאני אגיד לבן אדם? בן אדם מרגיש שבסכנת חיים אתה תשפוט אותו? אז כשאתה מתוסכל אתה הולך ודופק מכות. לא, לא אני. כשאני מתוסכל, אני את הכוחות עכשיו, אחרי, אהוביה היה חבר טוב שלי, למדתי איתו חברות השנה שלמה. את הכוחות האלה עכשיו, אני משקיע בלהקים עוד גבעה לזכרו, לפתח את הגבעה שהוא אהב, להמשיך את המפעל חיים שלו. כמה זה מסוכן באמת, אותה קבוצה קטנה שרואים את עצמם זכאים לצאת לפעולות נקם כי הם מרגישים מופקרים. אוי ואבוי, אוי ואבוי. זה אחד הדברים הבסיסיים שאנחנו צריכים להילחם עליו. לא יכול להיות שתקום קבוצה של אנרכיסטים, לא חשוב מאיזה זרם, אין חיה כזאת. אבל זה קיים. בגלל זה צריך לעצור את זה. למה? כי אני רוצה למנוע את האירוע הבא שלא יהיה חלילה אירוע דום הבא, לא מצטער טוב, לא מצטלם טוב, לא מתחבר לא עם הערכים של כל מדינת ישראל, כל יהודי במדינת ישראל. מחנכים דורות שזה לגיטימי לא להיות קשובים לכללי המשחק, אז אי אפשר להתפלא שיש קבוצה שבאה ואומרת, אנחנו עוברים עוד קו, ומה הבעיה? החוק לא מחייב. ואני הייתי כזה. וגם נהגתי באלימות פה ושם, נגד פלסטינים. צבי, מצאת את עצמך מפעיל אלימות כלפי פלסטינים סתם? אני אגיד לך, שבתאי כבר לא מפחד מהיומר, הם לא מתעסקים איתו. אני לא... שבתאי בנדט וצבי סוכות, שניהם נערי גבעות שבגרו. צבי היום הוא פעיל התיישבות מוכר ודובר היישוב יצהר. שבתאי עבר מהפך אידיאולוגי, והיום הוא פעיל מרכזי בשלום עכשיו. לפני שבוע וחצי נהרג ילד. לבוא ולקחת את האירוע הזה ולהתמקד בתופעות קצה של המחאה, זה טריק של התקשורת והשמאל, שאני פשוט נמאס לי ממנו. אחי, יש מחאה, שותפים לעשרות אלפי אנשים, אם יש דברים לא לגיטימיים בשוליים, והם חד משמעית לא לגיטימיים, אחי, מבחינתי, יש רשויות, שהרשויות יטפלו בדברים האלה. השנאה והדלגיטימציה נגד הפלסטינים, שהם אפילו לא בני אדם, מעבירה את האנשים האלה על הדעת, וגם אם אתה נגד, ואני שמח לשמוע שאתה נגד, עדיין זה מתחולל אצלך פה בחצר. החוסר אמון, החוסר שיתוף פעולה, על פי פרסומים, כנראה גרמו לארבעה חברים של האהוביה לשתוק שעה, כי הם לא מדברים עם המשטרה. אלה ההנחיות של הקבוצה הזאת, ולא אמרו שהיה עוד מישהו וצריך למצוא אותו, כי אולי הוא נפצע, אולי הוא נפגע, והוא שעה שכב גם בגלל השתיקה שלהם. לאן הגענו? לאן אתם רוצים לקחת את זה? ואתה לא יכול להתחמק שיש אחריות להנהגה פה על מי שמסתובב פה ופועל פה, גם אם אתם נגד, ומוציאים מכתב לאמיר אוחנה, וואלה, מגניב, מדהים, מה אם לפעול ולקרוא לאנשים עצמם?
ההורים לא מדברים נגד של אותם נערים, למרות שהם לא רצו שהם יגיעו למקומות האלה, כמעט. ראשי המועצה, ההנהגה, ואתה לא יכול להתחמק מזה, יש לכם אחריות. ראש המועצה, יוסי דגן, הוציא פה מכתב לכל התושבים, שלחו אותו ב-SMS לכל התושבים, שהוא קורא לכולם לשמור על גבולות גזרה בהפגנות בין כל האירוע הזה. הוא משפיע על הצעירים שזורקים אבנים, יוסי דגן. אתה רק שאלת אותי עכשיו למה ראשי הציבור לא אומרים, אני עניתי לך, עונה, דיברת פה עכשיו על ראש המועצה. גם הרבנים, הרבנים כתבו את זה במכתב שהם הוציאו לכל הציבור, אתה תשאר לך את המכתב? כן. נערים שעושים מעשים שאינם רצויים, שאנחנו מתנגדים להם, אותם נערים אינם אויבי העם, אינם דומים למחבלים. הם דורשים שגורמי האכיפה ינהגו בכבוד הראוי עם נערים אלו, גם כאשר הם טועים, וגם כאשר הם נוהגים שלא כחוק, והשתמשו בכלי האכיפה באופן מידתי והגיוני בשווה לכל חלקי הארץ. זה מכתב לאוחנה, וזה מכתב שכולם ראו אותו. אז זה מכתב שקורא לרשויות האכיפה להיות... לגלות יד קלה ומתחשבת. לא, כי תראה מה קורה פה שבתאי. אתה מנתח... נהרג ילד, יש מחאה של עשרות אלפים, ועל מה אתם מדברים איתי? על מה אתם מדברים איתי? על אלימות שקורית בקצה. ראש הממשלה והשר לביטחון הפנים היו קשובים במיוחד לטענות נגד המשטרה ואף פגשו באופן אישי את משפחת סנדק. אולם קולות של מנהיגי ציבור הקוראים באופן ברור לעצור את האלימות שמלווה את המחאה כמעט לא נשמעו. על מה בתוך הסיפור הזה אתם כן יכולים להסכים? נראה לי שמה שאנחנו מסכימים שהיה פה מוות נוראי והוא לא היה צריך לקרוא. וצריך לחקור את זה בצורה הכי יסודית וברורה, ומי שאשמים, אני לא יודע מי אשמים, גם אם הם שוטרים, צריכים לעמוד על זה לדין. אתה מסכים על זה שמי שצריך לחקור את זה, זה לא יכול להיות צוות משולב של מח"ש והמשטרה? זה נשמע לי מופרך לגמרי שזה מי שחוקר את זה. כן. יש לנו פה עוד הסכמה, זה לא יכול להיות מצב שהם חוקרים את עצמם. לא יכול להיות. אני ושבתאי בסוף אנחנו אחים וחברים ורוצים לחיות פה ביחד, ויש לנו הסכמות על החיים פה ביחד, ולא לוקחים את החוק לידיים, זה משהו שהוא לא לגיטימי, לא בעיניי ולא בעיני רוב היישוב פה. אבל כשאני מסתכל על כמה נערים ואני מסתכל על מדינת ישראל, אז בסוף אני אומר, פה יש גורמים עם אחריות, עם משקל על הכתפיים, שהביקורת שלי אליהם היא הרבה יותר חזקה מאשר בסוף ילדים שאני צריך לחנך אותם או שהמשטרה תטפל בהם. זה משהו שהוא בעיניי סיפור הרבה יותר קטן. לא נשכח ולא נזרח, נרצח לדורך! ביום שתיפסק הפשיעה מהסוג הזה, אז אנחנו נגיד לעצמנו, אוקיי, אנחנו מורידים הילוך, מצמצמים את המפלג הזה, לא צריך אותו יותר. כבר קראו שבנו יחידות במשטרה ואחר כך פרקו איתם כי לא צריך אותם. לא ננוח ולא נשקוט עד שהאמת תצא לאור והרדיפה תופסק. אהוביה היה יהודי, יהודי באמת צדיק עם מסירות נפש מאוד מאוד גדולה. לא היה מגיע לו למות ככה. ולפחות שהוא יזכה שגם אחרי מותו הצדק יצא לאור.